כל הכבוד. יפה מאוד. שימו לב חברים, זה ילד שאחרי חודש וחצי שיפר את השחייה שלו במצב מדהים, מצב שהילד יכול לשחות וההורים בכיף רגועים, יש נחת להורים, הילד מבסוט. איזה כיף, איזה שיפור שחייה משמעותי. ידידיה, מה אתה מרגיש שאתה שוחה? כיף, זה מרגיש כאילו שאני השתפרתי, זה הרבה יותר כיף, שאתה יודע לשחות יותר טוב. מדהים. איזה אלוף. אני מזמין אתכם לבריכה של ענן, לבוא לשחות, לשפר לילדים, לתת להם ביטחון. אם הילד בן 6 זה הזמן, אם הילד בן 12 והוא רוצה להיות כמו חברים שלו, הוא רוצה ללכת לכנרת בקיץ, זה הזמן. בואו, עכשיו.